שלום ולילה טוב, עכשיו חצות. צבא ההגנה המאוחד לישראל ביקש להודיע כי כל מי שטרם התפקד וקיבל צמיד אישי מתבקש להגיע למחסום ההתפקדות הקרוב לביתו על מנת להירשם במפקד הלאומי המונה את הנותרים בארץ ישראל. כמו כן הוא מבקש לציין כי החל מהשבוע הבא חלוקת המזון והשתייה תהיה אך ורק בהצגת צמיד אישי מתאים. לאן את הולכת? אני הולכת לחברה שלי, בהיריון היא צריכה אותי דחוף. צמיד יש לך? עדיין אין לי. עוד לא התפקדת? תגיד, אבא שלך הבין משהו בספר הזה? כן. סבא שלך? לא יודע. וסבא רבא שלך? אני רוצה לשאול אותך משהו. אתה יודע להשתמש בו בכלל? הייתי בצבא. היית ספרן. הייתי ספרן קרבי. אחי, תחזירי. לא רוצה. אני משתמש לא רוצה באקדח. לדעת בזה. עוד מעט באמת יגייסו אותך. אני חייב לשים כל הספרים שלי במקום מוגן. מי זורק אותם? הבוס שלך. נכון, וחוץ ממנו הכל פה ממש נופת צופים. נרד זווית חלב יחד. לא קולטים כלום. מחר בלילה יוצאת אונייה. אחרונה. עוצר כללי, כולם להיכנס לבתים. ראית את הנעליים שלי? לא, לאן את הולכת? לעבוד. יש עוצר בחוץ. נתי מחכה לי. אני לא מרשה לך לצאת. כבר חוזר. די, נמאס לי כבר. אני בא. זה בסדר, אני מסתדרת לבד. יש לך שם נר על המעקה. הסתמן רוב באום להצבעה רשמית על הקמת מדינה רב-לאומית בארץ ישראל. אישים המקורבים לראש הממשלה, הנמצא באתר חסות בגלות מזה כ4 חודשים, מוסרים שרועם עושה כל שביכולתו במסגרת הסמכויות המועטות שנותרו בידו, על מנת לנסות ולהשפיע על נציגי האום מהמדינות השונות כנגד. לא ישנה את ההחלטה שלהם. ארצות הברית הודיעה כי כל עוד השלטון בישראל ממשיך להיות שלטון צבאי, היא תשקול להצביע בעד הקמת מדינה. אז מה, אני עולה על האונייה של מחר? מה את מתכוונת לעשות עם אבשי? אבשלום. שלום. הוא בא איתי. מה אתה מתכוון לעשות עם הבתים שמשאירים אצלך? לתקן. מה יש לתקן בהם? זה בשבילך.
נתי, יש כאן אישורים רק בשבילי. יש לי בסך הכל קומה אחת לכולם. את יודעת שהאונייה הזאת מיועדת בעיקר לדיפלומטים. מה זה? סוד. מת על סודות. זה מהאוסף שלו? יש לו עוד מלא כאלה באוסף. אתה יודע שכזה יש לו רק אחד. איפה המפתחות שלי? את בסדר? כן. הנה לי. ראית הספר שלי? מה זה? מה זה? מפתח. מפתח למה? יש לנו תא באונייה. אותי נתן לך תא באונייה? לנו. תחזירי לו את זה. מה ששמעת. תחזירי לו את אתה זה. יכול לחשוב על זה רגע לפני שאתה ישר עונה? אני לא רוצה לריב בחדר שינה, אוקיי? אני לא רוצה לריב איתך בכלל. אז תחזירי לו את זה כי אני לא נוסע. אוקיי. כל כך חושבת שאני רוצה לצאת מפה. זה לא כל כך פשוט לדעת ההורים שלי פה, כן? בסדר, ההורים שלי כבר שם. את לא יכולה כל החיים שלך לפתור את הבעיות ולברוח. איך תזדהן? פחדן. לפחות לא משתף פעולה עם פושע. מי פושע? נתי הבוס שלך. פושע מלחמה. מה נתת לו? מה נתת לו? יופי. הותר לפרסום על ידי הצנזור הצבאי כי שתי אוניות ועליהן כ-250 ישראלים אשר ניסו לעזוב את הארץ ללא האישורים המתאימים נתפסו לפני כיומיים, דקות ספורות לאחר שעזבו את הרציף בנמל אשקלון. היורדים הלא חוקיים נלקחו למחנה צבאי שמיקומו חסוי והם יתושאלו ויחקרו באשר לנסיבות יציאתם ובאשר לזהות המפעילים של אוניות בלתי לגליות אלו.
מת לדעת לאן את רצה כל הזמן. אני לקחתי את ספר היצירה שלך. אני יודע. אני רוצה אותו בחזרה. איך היא תביא אותו? אני אקח אותו בעצמי. יש פה את כל החלק הזה של הדיפלומטים. אני לא יודע פשוט... אני מנסה להסביר לך. לא, יש לי פה בעיה עם הקומה העליונה. הקומה העליונה, יש בה חלק חצי זה דיפלומטי. יש לי, אנחנו עושים... אני רוצה את הספר. אנחנו צריכים את הספר בחזרה. אני מוכן לשמור לך על כל הספרים. תסתכל מסביב, תראה איזה יופי אני שומר על דברים. כמו שתשמור על הבתים. תספר להם על אלה, מי אתה הולך למכור אותם. אפשי, אחי. אבשלום. דבר בשקט. אבשלום, המצב קשה. תלוי איך אתה מסתכל על זה. אני רוצה את הספר שלי. טוב, אם לא אכפת לכם, תסתכל על זה מהמשרד שלי. אפשר? עכשיו תגיד לי, אפשי, איך אתה רוצה שאני אסתכל על זה? איך אנשי ספר כמוך מסתכלים על זה? אולי לפני 5 שנים יכולנו לעשות משהו, עכשיו צריך לשרוד. תספר לה למי אתה הולך למכור את הבתים האלה. זאת לא אשמתי שהולכת להיות פה מדינה רב-לאומית. אתה הולך להבריח מפה יהודים על האוניות, את הבתים שלהם למכור לערבים. אני רק זיהיתי את הביקוש. תמיד היית כזה, אה? תמיד דאגת רק לאינטרסים שלך. מה כל כך רע במדינה רב-לאומית? יש אנשים שלא אכפת להם לאיזה אלוהים השכנים שלהם מתפללים. אתה תעשה הכל בשביל כסף, נכון? אני רוצה אותו. רק הספר הזה מעניין אותך. מה שהניירות האלה שרדו. אני רוצה את הספר שלי. אפשי. שלום. רק טוב יהיה אם אני אצליח להיפטר ממך עכשיו. ממך ומהתוכניות האלה שלך. אתה יודע להשתמש בו בכלל? הייתי בצבא. היית ספרן. מה שבטוח זה שאם אני אצליח להיפטר ממך, אף אחד לא יבוא אליי בטענות. איפה הוא? איפה הספר? אף שיצא מהבועה שלך, יש אנשים שלא אכפת להם לאיזה אלוהים... שוק! לא יכול לשמוע אותך יותר. This is why I always wonder. I'm a pond full of regrets. I always try to not remember rather than forget. This is why I always whisper when vagabonds are passing by. I tend to keep myself away from their goodbyes. Tide will rise and fall along the bay, and I am not going anywhere. I'm not going anywhere. People come and go and walk away, but I am not going anywhere.
אני רוצה מיטה זוגית. Tide will rise and fall along the bay, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. They come and go and walk away, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. They come and go and walk away, but I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Tide will rise and fall along the bay, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. They come and go and walk away, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. They come and go and walk away, but I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. This is why I always whisper. I'm a river with a spell. I like to hear but not to listen, like to say but not to tell. This is why I always wonder. There's nothing new under the sun. I won't go anywhere, so give my love to everyone. Tide will rise and fall along the bay,